התקנת כספות. המדריך המקצועי המלא לשנת 2026. מדריך מקיף לכל מי שצריך מיגון אמיתי. מבית, היצרנית המובילה בישראל. לא כל כספת מספקת את ההגנה שאתם צריכים. חברת הביטוח דורשת משקל ועובי ספציפיים. ללא התקנה נכונה, הכספת לא תכובד בביטוח GSH. כספת שלא הוגנה כראוי יכולה להישבר או להיגנב במהירות. עיגול לקוי בקיר או ברצפה פותח פרצה אמיתית. זה מה שמפסיד לכם את הכיסוי הביטוחי GSH. מהי התקנה תקנית? 5 שלבים שלא ניתן לדלג עליהם. בחירת סוג, מיקום אמין, עיגון תעשייתי, בדיקת עובי ואימות תקני. בממוצע, עלות התקנת כספת בישראל נע בין $250 ל-$780. זה תלוי בסוג הכספת, עובי הדלת וקושי ההתקנה. השקעה קטנה לעומת הערך שהיא מגינה עליו. התקנה לפי תקן משרד הביטחון מבטיחה שהבית או העסק שלכם יישארו מוגנים. זה לא רק כספת, זה שקט נפשי אמיתי. התקנה תקנית מבטיחה שהכספת תישאר יציב גם תחת ניסיון גניבה אלים. לא תזוז, לא תישבר, לא תעקר. הבית שלכם נשאר מוגן באמת. בממוצע, עלות התקנת כספת בישראל עומדת על $500, אך טווח המחירים רחב, מ-$250 ועד $780. תלוי בסוג הכספת, מורכבות העיגון ואזור השירות. אנחנו מייצרים כספות כבר עשרות שנים, ומודאגים מהתקנה בדיוק כמו מהייצור. כספת לא מגנה אם היא לא הוגנה כמו שצריך. הכספות שנבדקו ואושרו על ידי משרד הביטחון. הן עומדות בתקן הישראלי והבינלאומי, ועוברות בדיקות עומס, אש ופריצה. 87% מהלקוחות שבוחרים בית מדווחים על שקט נפשי מלא לאחר ההתקנה. זה נובע מהקפדה על כל שלב בתקן משרד הביטחון. הקישור בתיאור למטה.